סבים וסבתות יקרים, אוהבים ומסורים, מפנקים ודואגים לי. שלוש, שתיים, אחד. אחד. קצת אליי. כן. ותמשיכי. מבט אליי בקטנה. תסתכל ישר. רגע, שלוש, שתיים, אחד, בואי. גבוה. שלוש, שתיים, אחד. שתיים, אחד. שתיים, אחד. שתיים, אחד. שלוש, שתיים, רגע. את לחוצה. שלוש. לא משתחררת. לא, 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 בסדר. שלוש, שתיים, אחד, גו. 1